לא נגיד תודה, זה היה יותר גדול מתודה. ובכל זאת השמות רק, יעקב ברודי, ראינו את יעקב ברודי, שאמר לי לפני כן, אתה יודע איך הייתי מסוגל לעשות את זה? הייתי צריך להפסיק להיות שחקן. כך הוא הציע לכולנו להפסיק להיות קצת מה שאנחנו, ואז אפשר לעשות דברים שקשה לשער אותם. יעקב ברודי, ובבימוי של רבקה ויטריאל, כאמור, על פי הרעיון של ברוך גוטין. אנחנו ממשיכים, ובשנים האחרונות כבר לא מדברים על דור שני לשואה, אלא על דור שלישי לשואה. ועל מה המורשת, מה הלבה הזו, מה נשאר מהלבה הזו? מה הדור השלישי יכול לשאת וללבות עוד מהלבה הזו? והזמנו לו לערב הזה את המשורר יורם ניסינוביץ', את המשוררת בקול סרלוי, אני מבקש מהם את קריאותיהם, הזמנו אותם גם להוסיף משהו משלהם. בבקשה. יורם ואחר כך בקול. אני רוצה להקדיש את הקריאות שלי בשירים של אורי צבי, בשירים שלי לסבתי ולסבי וסבתי, סבי יעקב מאיר ניסינוביץ' שנרצח על ידי הגרמנים, וסבתי שאומנם שקמה את חייה אחרי השואה, היא ברחה לרוסיה עם אבא שלי והם חזרו אחרי המלחמה לפולין, והיא התחתנה עם אלמן שהיא טיפלה בילדיו, ולפי הסיפורים הוא שכנע אותה אחרי שהיא אותה מהגינותה להתחתן איתו בצורה הזו שמישהו דפק בדלת ואמר לה מישהו מחכה לך למטה בחוץ, היא ירדה למטה, הוא עמדה חופה והוא הכניס אותה לחופה. אז זה כמה ימים שאני ממש נמצא בתוך רחובות הנהר, וכל פעם חזרתי ובאופן משונה לקודש הקודשים לשיר הזה, שאין מילים אולי צריך לקרוא אותו. קודש קודשים. ברגע האחרון כשנתפקעו העיניים והחלו לזלוג דם והגוף צנח אל זרועותיי, כי הופעתי בו ברגע במקום ההרגה, שם, ואמרתי בכל הרחמים, אמי, אמי, הרימה ראשה והנחתהו על כתפי. ותאמר, בני, בני, ותשכח כי שם בלז'יץ, המזבח. ואמרתי, אין אמי, אין בנך. ידעת בני שהגויים הורגים אותי? ידעתי אמי, עודך אלוהי, בני חי. ונשאתנו הרוח ואימי בזרועותיי ותורידנו רוח במבוא ליער ולרגלנו נחל. לבעתני ללבנון בני, ללבנון אימי. אותך אלוהי בשמיים, ריח הלבנון באפי. שכשוך מים אני שומע בני, אכן מים אימי. שמת את הירדן לרגליי, את הירדן אימי. ככני לירדן בני, יעברוני מימיו המתארים. הכחך לירדן אימי. צינת המים לרפאות לבני. קדוש, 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 אותך אלוהי, קדוש, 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 ביותי נערה בני ורחצי בערבי תמוז בנהר, מערערת הייתי ירדן מים, בארץ ישראל שלנו. או, אילו זכינו, והנה הירדן לרגלינו. כן, אימי, רוח עליי וגילול גלים ונגיעה. עלי את ערב עכשיו, את ערב אימי, כוכבים וירח עלייך. גם עליך כוכבים וירח בני? כן, אימי. העלני מן המים בני, סייני בזרועותיך בני. העלני מן המים בני, סייני בזרועותיך בני. כך השכיבני על העשב בני. טל יורד בסמוך וחם הוא, כמו דמע בני, חם כמו דמע אימי. תנני למשש את גופך בני, מארג גז לבושך בני, לבוש חיילים, ורובה על שכמך. כל לחי לך בני. עד שנבוא לירושלים בני, אין אימי. ובואנו לירושלים בני, מקדש מלך עיר מלוכה. גם בשבת לא תחליף את זה הלבוש בני, לבוש משי תמיד, רציתי לראותך פעם, שוב איני רוצה בכך, כדברך אמי, ותמיד יומם ולילה עם הרובה בני, אמן אמי, ואף בבוא הגואל וחטטו עמים חרבותם לעתים, והשליחו רובעים על האש, אתה לא בני, אתה לא, לא אמי, פן יקומו שוב הגויים ואספו ברזל וקמו עלינו שוב, ולא נהיה נכונים. כאשר לא היינו מוכנים עד עכשיו, וי, קדושים דברייך אימי,
עכשיו תנני להירדם בזרועותיך בני. לילה עם בני ואלוהים על הירדן. אמנו עמי, אלוהים על הירדן. אני מדלג אל הדף הבא. ריח ירושלים באפי בני. אמן, הגענו ירושלים עמי. תנה לי לדרוך ברגליי בני. זרועך בזרועי בני. ירושלים, אהה. ירושלים, ירושלים עמי. מוחת בבואך בשערי אמנו העיר. ולכותל המערבי תובילני בני. אל הכותל עמי. ומשם אל מערת מלכנו דוד, למערת מלכנו דוד אמי, ושם נאמר תהילים בני, בלחן, בנוסח אביך בני, התזכור? אזכרה אמי. השרת ממדרך, ובמערת מלכנו דוד תתני לי לשכב בני, תתני לי לשכב בני, כי עייפתי בני, כי הרבה דם ניגר ממני, כן אמי. ושם תראה את החרב, ושם תראה של מלכנו דוד, ותיגע בעבובה בך מעוזה, אמן אמי. ואתה תעמוד עליי בני, ער ער, בלבוש חייל ורובה על שכמך, פן יבוא אויב, פן יבוא אויב, כמו שם, כדברייך עמי. וכשנגיע למערת מלכנו דוד, אני אגיד לדוד, ברוך השם צורי, המלמד ידי לקרב, אצבעותיי למלחמה. ואת תעמדי לצידי עמי, בכן, כי ישמע אלוהים בכל בנך, ואחזק ליבי, כן בני, כן יקירי, גם עליך עזב דמי, סלע. בת קול במקום אומרת, כל חללי ישראל בחרב הגויים מובאים ברוח אל הכותל ירושלימה ומשם למערת מלכנו דוד ושם הם נאספים עד בו שילו. אני עונה לבת הקול וקורא, קדוש, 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 שלי עד העולם כאימי זה הכותל וזו המערה למלכנו דוד בהר ציון, ירושלים מעולם ועד עולם, אמן. אחרי הקריאה המחשפת הזו בבלדה של אורי צבי, אני ברשותכם אצרף כמה מהשירים שלי. סבא בגן. לבושי ארוך ואני זקן מסבא. כשלקחתי אותו לגינה, הוא נתלה עליי ובכה. סבא, סבא, ליטפתי את צווארו. רוץ אל הארסל, אל הסביבון, קפוץ בנדנדה. וסבי מחביר ומאפיר באחת. לוקח אותי למשרפה. שואלה. לעתים הייתה שואלה בורחת, בצעקותיה של אמי, שואלה, שואלה, ליוו את הריצתה אל הכפרים ושוונצ'ים. לפעמים הייתה נמלטת אל היערות וחוזרת מאובקת ובידה פרטיזן או שניים. אחותי שואלה, אותה מפקידה בידי. עבודה רבה, רכבות, צעקות, צליפות שוט. שואלה, אמי צועקת כשאחותי מסתתרת בבורות, במערות, קולט נשימתה, בעליות גג, מאחורי קירות כפולים, מכסה את שואלה, יורה מאחוריי. השירים שאני קורא הם שירים שאני קורא פעם ראשונה, והם קשים לי לקריאה. אליזה השואה, ילדה חייכנית. משחקת בכל מה שאפשר, חלקי עץ ומתכת, ספרים וסירים. אתם זכרו כיצד היא צוחקת עם הבובה ואיך יום שמש אחד התפאר העולם ואנשים מעט מחייכים. עליזה השואה לא מטרידה עצמה בשוני הגוון ובמפלגות השונות שהותירו רישומן או נמחקו מההיסטוריה. היא לא מציקה לניצולים וממשיכה לחייך ולהאמין לזוועות. ודאי היא מכירה את בקתות המשפחות ביער, את העינויים והרכבות. לא פעם ברחה מהם ופגשה את ססון החורבן שהגיע מלוב, מבנגזי או מתוניס. אבל היה גם צבעוני ומרתק. משחקי ילדים נפקחו בהמוניהם, ועיניים נעצמו בכאב ואהבה. מוטב אתה שלא לשפוט אותי כשאני נושף רוח במפרסה של הספינה לפני שתשכח. ראו את השמש זורחת מעל הגטו ומעל ההשמדה, אותה השמש הזורחת מעל העצים ומבצעת בשלמות את תפקידה המחיה. אפשר להוסיף פה ציור שתחייכו. ושיר אחרון. יפה אירופה של האומנות כשמגיעה לצפת. עם שטטל אחד נורא המהלך בתוכי. השתקענו בצימר, סובבנו בעיר העתיקה והעיר הזנוחה של שיכונים בלים. אירופה היפה מציירת במערות ומרפסות.
יהודי גונח לצידי ומתרוצץ לפני מערת שם ועבר, או מערת טוביה הנוצרי, או בית האבל אל אחזן של יעקב על מות יוסף. אין אלה כי אם שם ועבר ויעקב. אם כן, למה זה אירופה שוב ושוב מדליקה אותי?